הטוב הזה רובנו מבלים עם סבא וסבתא בבית או באירועים משפחתיים. אצל מור וסבא וסבתא שלה, שלמה ודינה, הבילוי משותף לגמרי אחרת. שלום לכם. שלום. שלום. טוב, אז מור, את הגעת בעקבות סבא וסבתא להתנדב במגן דוד אדום. איך זה קרה? קודם כל, סבא וסבתא שלי התחילו להתנדב במד"א לפני 3 שנים. ישר הם באו וסיפרו לי סיפורים בימי שבת, מה הם עושים שם בעצם, למה כדאי לי להתנדב. הם העליבו אותי מאוד, חוץ מזה שתמיד זה העליב אותי. זה מעניין מאוד לפגוש אנשים מסוגים שונים, מרמות שונות. תמיד רציתי לעשות את זה. וכך נכנס לעניינים. וסבתא דינה, איך את וסבא שלמה הגעתם להתנדב במד"א? לפני כמה שנים הילדים שלנו, ששחף ואלמוג, שני קצינים בצבא, אמרו, אבא, אמא, איך אתם תורמים למדינה? אז החלטנו ללכת למד"א, עשינו קורס, ועברנו אותו בהצלחה, ואנחנו נרתמנו למשימה. בעצם הם העבירו את זה לכם, ואתם הם העבירו את זה לנו. יפה. ושלמה, איך אתה שכנעת את מור להצטרף למד"א? זה לא היה קל, אבל זה לקח קצת זמן. כן. ובסופו של דבר הצלחתי. אני כל פעם הראיתי לה קצת, ידעתי שזה אסור להכניס את זה במכה אחת. ואפילו, לאט לאט שזה יחלחל. בדיוק, ואפילו יום אחד לקחתי אותה לאמבולנס. היא הייתה בת 14. הראיתי לה בכדי שהיא תדע לאן היא הולכת. כן. היה סירוב בהתחלה, אבל אחרי זה היא הסכימה. יפה מאוד. זה מאוד עניין אותה. ומור, את המשמרת הראשונה שלך עשית עם סבא וסבתא, זאת הייתה חוויה מיוחדת, נכון? מאוד. לא ידעתי מה מצפה לי. כן. בהתחלה הם סיפרו לי סיפורים שהמשמרת הראשונה שלהם הייתה קריאה להתאבדות. וואו. ולא היה לי מושג מה הולך להיות לי. שקשקת. כן. ממש. בדרך לאמבולנס. לרגע איבדתי את זה לגמרי. ואצלך בעצם מה היה? קרו דברים מיוחדים באותה משמרת? מה היה שם? אז בעצם קרו לי בשש בבוקר להתחיל את המשמרת, חיכינו 4 שעות. לא ידענו מה הולך להיות, מה היה המשמרת שלנו, והיה מעניין מאוד. אבל קרו דברים יחסית קלים. בהתחלה קלים, וזה לאט לאט. כניסה רכה להתנדבות. כן. שלמה, איזה הרגשה זו לעשות משמרת במגן דוד אדום עם אשתך ועם הנכדה, ככה באותו אמבולנס? זה מאוד מרגש. זה מביא אותך לרמות של, הנה, אנחנו תורמים, וזה ביחד. ואני מרגיש מעין הצלחה והישג, שגם אשתי וגם הנכדה ממשיכה את מה שאני אוהב. והבנתי שלך ולשלמה יש משמרת נוספת בכל יום שישי, נכון? כן, כל ערב שישי. זאת חתיכת קרובה יום שישי. נכון, אז אני אמונה על הכנת הארוחה של יום שישי וקידוש, וכולם מגיעים. אבל כולם יודעים שבסביבות השעה 10 כולם מתקפלים. משימה נגמרת. משימה נגמרת. כל יום שישי בלילה, את ושלמה במגן דוד אדום. כל יום שישי, בהנאה רבה. כן, זה הבילוי שלנו, זה חוג. וואו. ואנחנו מתארגנים לשלב הבא של הערב, מכינים דברים טובים לחבר'ה בתחנה. מקסים. והולכים לעזור ולהציל חיים. דרך אגב, יש איזה משהו שאת רוצה שיקרה בפעילות המשותפת שלכם ביחד? כן, אני אהיה מאושרת שמור תהיה איתנו במשמרת ותהיה לידה. כי כבר היו לנו כמה פעמים שילדנו שלמה ואני. באמת? וזה מרגש מאוד. בשטח, בבית. וואו. מה, תני לנו ככה, מה ספרים לנו על איזה מקרה? אני לא אספר על דברים יותר אינטימיים, אבל זה היה לידה. לא, אבל מה, בחוץ? ממש כזה? הייתה לידה בבית, זה היה גם בערב יום כיפור, והייתה לידה על ספסל ברחוב. הספסל ציבורי? את ושלמה ביחד, ילדתם ילד בריא והכל? כן, בריא וטוב. זה חוויה, אתה רואה? איתנו צוות נהדר. מור, את רוצה להיות בדבר כזה? אני מייחלת לעצמי שמור תהיה איתנו. וטוב, מור, גם אני מאחל לך. תגידי, מה ההתנדבות במגן דוד אדום נותנת לך? איך היא שינתה אותה? קודם כל, זה נותן המון ביטחון, שיש לך את הידע הזה, שפתאום מישהו יבוא ויתמוטט לך מול הפנים, אתה תדע מה לעשות. זה נותן המון הערכה לחיים, בעצם. אתה רואה... שמה, שאתה רואה כמה הם שבריריים, ואתה בעצם לומד להעריך את מה שיש לך יותר? נכון. למשל, אתה רואה אנשים מבוגרים באים ועולים, אתה רואה אנשים ברמה קצת יותר נמוכה, שהם בעצם אין להם... ידע. אין להם ידע. אין להם ידע, הם קצת...
אז בעצם מרגישים לנו לך הרבה ביטחון, הרבה ידע, הרבה יכולות חדשות. סבא וסבתא, אתם מרגישים ככה שמור השתנתה במשהו מאז שהתחיל את הפעילות? מאוד. הייתה לנו משמרת אתמול בשבת בבוקר, והיו כמה מקרים שהיא ככה עזרה אומץ ועזרה. היינו צריכים לפנות אישה מבוגרת, במצבים לא הכי סימפטיים. ומור, עם הביטחון, הגישה ועזרה לנו, והיה ילד קטן. אני זוכרת מקרה שריגש את מור מאוד, ילד קטן שהוא היה עם קוצר נשימה משמעותי, ומור ראתה את המצב שהגשנו לו עזרה והנחנו עליו מסכת חמצן, והילד חזר לנשימה טובה, וזה ריגש אותה, והיא אמרה, יש, עזרתי לילד. שזה גם לגמרי לא מובן מאליו בגיל כזה. לא מובן מאליו, ולכן אני חושבת שהיא שגרירה של בני הנוער המקסימים שיש לנו במדינה, היא עושה את זה בבית ספר שלה, ואצלנו באזור. אז הנה, פה מור, בואי תהיה שגרירה, מה את רוצה להגיד למי שצופה בנו עכשיו? שווה להתנדב במגן דוד אדום? קודם כל, חוץ מנערים, שווה לכל האנשים בארץ. באמת זה מהווה סיפוק ענק. ולעזור לאנשים, והידע הזה, ועדיף לכל המשפחות בארץ להתנדב. אז את שמחה שסבא וסבתא בסוף יצליחו לשכנע אותך? לשכנע אותך להצטרף. כן. נשמע מדהים. חבל הזמן. סבא וסבתא, דינה ושלמה, מור, כל הכבוד לכם, תמשיכו לעזור לגמדה, ובכלל, תודה שהגעתם לאולפן. תודה רבה. תודה רבה.